כשאנחנו עובדים במחשב יש לנו כמה אפשרויות לפעולה אחת. זאת אומרת שאם עכשיו אני רוצה לבצע פעולה של להוסיף ספרייה, לפתוח תיקייה חדשה, אוקיי? אם אני רוצה להוסיף עכשיו תיקייה שנקראת בית בית, אז כמו שלמדנו, קליק ימין, חדש ותיקייה, ומיד אני נותנת לשם בית בית, נכון? אופציה, אפשרות נוספת, אופציה שנייה, זה יש לי כאן כפתור בשורת הסרגל שנקרא New Folder, תיקייה חדשה. אם אני מקליקה עליו קליק אחד, מה אני מקבלת? תיקייה חדשה, ואז אני יכולה לקרוא לה ג' ג'. בסדר? שתי אופציות. אם אני רוצה למחוק תיקייה, אני יכולה לעמוד עליה. אני עומדת על א' א', אני עומדת עליה או עם העכבר או באמצעות החיצים, עומדת עליה. אני יכולה למחוק אותה באמצעות ה-X האדום בשורת הסרגל, delete. או לעמוד על התיקייה, קליק ימין, ואז לבחור דילית, בסדר? ואז לבחור דילית, או לסמן אותה, ובמקלדת להקליק קליק אחד על דילית. שלוש אפשרויות לאיך אני מוחקת, באמצעות המסך, קליק על מחק, באמצעות קליק ימין, פותח תפריט, ואז אני בוחרת את מחק באמצעות קליק שמאלי, או מסמנת את התיקייה שאני רוצה למחוק ומוחקת במקלדת עם הקש דילית. בסדר?